שלום לכם, מה שלומכם? כאן בועז פיילר עם התחזית ל-28 לאוקטובר 2016. אני מקווה שאתם שורדים את אחרי החגים, לא פשוט לחזור לפעילות רגילה ואינטנסיבית ככה אחרי שלושה שבועות חופש, אבל הנה מגיע לנו וויקנד חדש להירגע בו, ובוויקנד הזה הירח במאזניים, בסך הכל ירח כיפי מאוד, צמוד ליופיטר היום, לאורך כל היום, עד השעה חמש אחרי הצהריים. יופי של אווירה בשמיים, עם זאת, 150 לנפטון בצהריים אומר, תיזהרו לא לעשות יותר מדי ולהישאר מרוקנים. תמדדו את האנרגיות שלכם, אל תתרוקנו לחלוטין. אל תוותרו על לשים משהו בצד, אנרגטית, גם בשבילכם. לשמור, מה שנקרא, פרוטה אנרגטית אה, לתשישות כוחות. ואז בשעה חמש אחרי הצהריים, היופי בשמיים ימשיך בדמות משושה לוונוס. לא דיברנו מה זה הצמידות הזאת ליופיטר, הצמידות ליופיטר קודם כל מגבירה רגשות, בדרך כלל רגשות חיוביים, רגשות אופטימיים, נדיבות לב זה שם המשחק כלפי אחרים. ואז כשאנחנו עוברים בחמש למשושה לוונוס, עוד פעם, זו עבודה מצוינת עם אנשים אחרים, זו הנאה בקרב אנשים אחרים ובחברת אנשים אחרים, זו הנאה מרובה יותר מכל מה שקשור לחושים שלנו, שזה אוכל, שתייה, ראייה, שמיעה, מגע. ורק טיפה מאוחר יותר, בשעה תשע בערב, השמיים הופכים להיות פחות יציבים, יש אמנם משושה לשבתאי שיעזור לנו להישאר מפוקסים ומבוגרים, בוגרים יותר נכון. אבל יש גם מרובה לפלוטו שיכול מאוד להגביר את הדרמה ולעשות אותנו רגשיים יותר מדי ולא מספיק הגיוניים. צריך לשים לב לזה ביום שישי בלילה. מרקורי והשמש עדיין במצב של קזימי, מי שלא יודע מה זה, שהסתכל על התחזית של אתמול. וונוס במרובה לדרקונים, במדויק. מי שאנחנו בתוך מערכות היחסים שלנו בחיים, בין אם הן עסקיות, חבריות, או המערכת יחסים ה... המרכזית שלנו בעצם משתנה. זה סוג של קו פרשת מים, אנחנו יכולים לשדרג את הבן אדם שאנחנו אל מול אנשים אחרים. וכך גם כן, מפני שוונוס גם שולטת בכל מה שקשור לכספים ולסיפוק, כך גם באיך שאנחנו מקבלים סיפוק בחיים שלנו, איך שאנחנו מושכים. סיפוק בחיים שלנו, ואיך שאנחנו מושכים כסף בחיים שלנו, אנחנו יכולים לשדרג, לנקות את עצמנו, להטיב את עצמנו, להתעדכן. אז uh, תודה, תודה שהקשבתם, שיהיה לכם ויקן מוצלח מאוד, ואני מזכיר, שבוע הבא קורס אסטרולוגיה התפתחותית איתי, אני אשמח לראות אתכם איתנו, יש עוד שתי מקומות בקבוצה, אשמח לשמוע ממכם, כאן בועז פיילר, להתראות.